שלום, שלום לכולם. בפרשת השבוע, פרשת נוח, אחת הסצנות המוזרות והמעניינות ומאתגרות לחשיבה, היא הסצנה שבה נוח מנסה לברר בעצמו האם קלו המים מעל פני הארץ. הסצנה הזו מאתגרת למחשבה גם בגלל עצם קיומה. הרי לכאורה, אחרי שנוח פותח את חלון התיבה אשר עשה, שולח את העופות ומברר בעצמו האם קלו המים, מיד אחר כך, בכל מקרה, אלוהים מתגלה אליו ואומר לו, וידבר אלוהים אל נוח לאמור, צא מן התיבה, אתה ואשתך ובניך, ואנשי בניך איתך. כלומר, בכל מקרה יש ציווי אלוהי. וממילא נשאלת השאלה, בשביל מה בכלל צריך שנוח יברר בעצמו האם הוא יכול לצאת? אבל גם מי שסבור שיש בסיפור המבול שני נרטיבים או שתי בחינות, עדיין, בסופו של דבר, שתי הבחינות האלה צריכות להיות משולבות יחדיו. השאלה האם יש פה איזו רציפות שאפשר להבין את עניינה, למה גם נוח מברר בעצמו, למרות שאלוהים בכל מקרה הולך לצוות אותו. אבל האתגר שמלווה את הסצנה הזו בולט הרבה יותר כשרואים איך התורה מתארת את שילוח העופות. כי יש פה אינטנסיביות ספרותית עם מטענים רגשיים שמלווים את הסצנה הזו, והשאלה מה העניינה. אז בואו רק נזכר. יש כאן ארבעה שלבים. השלב הראשון, נוח שולח את העורב, והדבר הזה לא מלמד אותו מאומה. וישלח את העורב, ויצא יצא ושוב, עד יבוש את המים מעל הארץ. בשלב השני, הוא משלח את היונה, וישלח את היונה מאיתו, והיונה לא מוצאת מנוח לכף רגלה, כלומר מתברר שעדיין לא קלו המים מעל פני הארץ. בשלב השלישי, אחרי שבעה ימים, שוב הוא שולח את היונה, ויחל עוד שבעת ימים אחרים, ויוסף שלח את היונה מן התיבה, והפעם היונה כבר שבה אליו לעת ערב, עם עלי זית שנמצא בתוך פיה, כלומר שההתחדשות פני האדמה כבר הגיעה למצב כזה, שהמים הולכים ויורדים ויש כבר עצים. הצומח כבר נחשף מתוך המים, אבל עדיין ישב אליו אל התיבה. בשלב הרביעי והאחרון, אחרי עוד שבעת ימים, הוא שולח את היונה, ועכשיו לא יאספה שוב אליו עוד. כלומר, שהבעל החיים הראשון שפרץ מן התיבה וחזר אל המציאות, זו היונה. אלו העופות. ורק אז, עכשיו, נוח וכל משפחתו ובעלי החיים האחרים, יונקי היבשה, ייצאו גם הם. הדבר הזה מזכיר במשהו את בריאת העולם הראשונה, שהעופות נבראו ביום החמישי, ויונקי היבשה עם האדם נבראו ביום השישי. גם כאן העופות יוצאים, חוזרים אל המציאות עוד לפני נוח ומשפחתו. בכל מקרה, כשבוחנים את כל השלבים האלו, איך נוח הולך ומשלח את היונה, ניכר שיש פה עיצוב שכמעט, אני רוצה להיזהר במילותיי, אבל על גבול העיצוב הרומנטי בין נוח לבין יונה. עכשיו זה דרך הגוזמה. טוב, תנחקו את המילה רומנטי, יש פה עיצוב שמבטא קרבה גדולה בין נוח לבין היונה, ושאלה מה תכלית הדבר. הדבר הזה ניכר בכמה דברים. בראש ובראשונה, עצם התמקדות התורה בשילוח העורב שלא מבשר מאומה. כלומר, נוח שולח את העורב, ויצא יצא ושוב, יש פה מחלוקת ראשונים מה בדיוק העורב עשה, אבל ברור לכולם שהעורב בסוף לא מביא את פיסת המידה שנוח מבקש לדעת האם קלו המים מעל פני הארץ שלא בסביבת התיבה, במקום מרוחק. העורב לא מממש את זה, אז מה הצורך יש בו? מתברר שכל העורב הזה הוא איזו דמות משנית. טוב, אם אפשר לקרוא לעורב דמות. הוא עורב משני, הוא אוף משני לגיבור המרכזי פה, שזה היונה, שהיא היונה. העורב, כשמשווים את שילוח העורב לשילוח יונה, הדבר הזה מאוד בולט. על העורב נאמר, וישלח את העורב, ויצא, יצא ושוב עד יבוש את המים מעל הארץ. אבל כשנוח משלח את היונה, כבר בשילוח נאמר, וישלח את היונה מאיתו, לראות הקלו מעל פני האדמה, לראות הקלו המים מעל פני האדמה. בשילוח היונה נוסף שהוא שולח אותה מאיתו. בשילוח העורב זה לא נאמר. כבר הקורא מוזמן לחוש פה בפרידה הזו, בניתוק הזה, היונה יוצאת מאיתו. אצל העורב רק נאמר, וישלח את העורב. אבל הרבה יותר חשוב מזה, בשילוח העורב התורה לא מנמקת את מטרת השילוח. הקורא לא מוזמן לדעת מה ראה נוח לשלח את העורב. וישלח את העורב, למה? בשביל מה? רק אצל היונה פתאום מתברר מה מטרת השילוח, לראות הקלו המים מעל פני הארץ, סליחה, מעל פני האדמה. עכשיו, אם גם שילוח העורב נועד לתכלית הזו, למה לדחות את הנימוק, את ההסבר רק לשילוח היונה? אני חושב ששוב, בשילוח היונה התורה מתמקדת, כי פה הדבר הזה באמת בסוף יוביל לאינפורמציה שנוח מבקש לדעת. אז כבר מראש, כבר בעת השילוח, הקורא חש
שמול היונה הדבר הזה יותר רציני, הוא יותר תכליתי, יש לו איזה ערך שלא כמו אצל העורב. אבל האימות הנסתר שיש כאן בין העורב לבין היונה, בולט עוד הרבה יותר בשיבת היונה אל הטבע. שלא כמו העורב שרק נאמר ויצא יצא ושוב עד יבוש את המים מעל הארץ. אצל היונה, כשהיונה שבה אל נוח, יש בו ממש תיאור עם מטען רגשי. נאמר כך, ולא מצאה היונה מנוח לכף רגלה, ותשוב אליו אל התיבה, כי מים על פני כל הארץ, וישלח ידו ויקחיה, ויבא אותה אליו אל התיבה. עכשיו, כל מילה פה משאירה רושם של ממש על הקורא. זה מתחיל בעובדה שהיונה לא מצאה מנוח לכף רגלה. השם של נוח נדרש לאורך הסיפור לפחות שלוש פעמים. בפעם הראשונה מדרש השם הגלוי, למך קורא לנוח כי זה ינחמנו ממעשינו. במקום השני, כשנאמר ונוח מצא חן, מצא חן בעיני השם, נוח וחן. והמקום השלישי, שהוא אולי המדרש השם הכי טריוויאלי לשם של נוח, נמצא פה, ולא מצא היונה מנוח. טוב, נוח מלשון מנוחה. היונה לא מוצאת מנוחה מחוץ לטבע, ולכן היא שווה אל מנוחתה שבתוך הטבע. אין מנוח בחוץ, אלא יש נוח בפנים. עכשיו, כדי שהקורא יחוש במדרש השם הזה, בחיפוש המנוחה של היונה, גם יש כאן מה שמכונה פרסונפיקציה, האנשה של היונה, כי נאמר על, ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה. זה ביטוי מאוד אנושי. טוב, כף הרגל שמחפשת מנוחה, לא יודע איזה כף רגל יש ליונה, יסליחו לי היונים, אבל זה ביטוי שכל כולו מעניש את היונה כדי שנחוש באיזה מין חיפוש מנוחה של יונה שהיא מוצאת אותו דווקא אצל נוח. זה עוד יותר בולט בהמשך הפסוק. ותשוב אליו אל התיבה. כלומר, היא לא שווה רק אל התיבה, היא שווה אליו אל התיבה. וגם מצידו של נוח, וישלח ידו ויקחיה ויבא אותה אליו אל התיבה. כל הפסוק הזה כולו אומר דורשני. זהו, כבר נאמר, ותשוב אליו אל התיבה. נוח מוציא את ידו החוצה, מביא אותה אליו אל התיבה. הפסוק הזה הוא על גבול האסוציאציות הרומנטיות. כי כשבוחנים את ההיכרויות האחרות בתנ״ך של הצירוף הזה, ויקחיה ויבא אותה אליו, זה נאמר למשל אצל יצחק ורבקה. זה המקום הכי בולט, כי זה נאמר בצורה זו רק שם. והיא וערב, סליחה, אצל יצחק ורבקה זה קצת, ויביאה יצחק האוהל עשרה עמו, ויקח את רבקה. ויביאה ויקח. אבל אצל יעקב ולאה זה עוד יותר בולט. והיא וערב ויקח את לאה ביתו, ויבא אותה אליו. ממש כמו הצירוף אצלנו שלא מופיע עוד. מי שרמז לזה הוא הרמב"ן. בשנינות מאפיינת, נעיר פה הרמב"ן, ולא מצא היונה מנוח, ומוסיף אשר ייטב לה. עכשיו, מה שהרמב"ן פה עושה, זה שהוא בונה את הפירושו על הפסוק שנעמי אומרת לרות בתחילת פרק ג', ברות פרק ג', ביתי, הלא אבקש לך מנוח אשר ייטב לך. והרמב"ן שם לב, הצירוף הזה שלא מצא יונה מנוח, אומר הרמב"ן, זה מזכיר לי אסוציאציות של אישה שמחפשת בעל, שמחפשת איש. עכשיו, אין צורך לומר, אני חושב שזה ברור לכולם, שהתורה לא מתכוונת באמת לעורר אסוציאציות של זוגיות בין נוח לבין יונה. אבל היא כן מבקשת לעורר אסוציאציות של קרבה, של משפחתיות. למה זה כל כך חשוב? וכאן מבקש לסגור את השאלה שבה פתחנו, מה צורך בכלל יש בה, בסצנה הזו, שנוח הולך ומשחרר את היונה ומשלח אותה עם אומס של קרבה שכזה. שלא כמו בריאת העולם הראשונה, שבה האדם נברא לתוך עולם קיים, מוכן כבר, והוא נברא בצלם אלוהים כבא לרדות ולשלוט. בבריאת העולם המתחדשת של סיפור המבול, נוח מוצא כשותף עם אלוהים במעשה בראשית. הדבר אולי, המקום הכי בולט, זה כשאלוהים אומר לנוח, צא מן התיבה, אתה ואשתך ובניך ונשי בניך איתך. כל החיה אשר איתך מכל בשר בעוף ובבהמה ובכל הרמס הרומס על הארץ, היצא איתך ושרצו בארץ. בבריאת העולם הראשונה אלוהים אמר לארץ שהיא תוציא דשא עשב, או למים שהם יוציאו נפשות כל חי, או לאדמה. פה הפנייה מוסבת אל נוח. נוח עצמו נדרש להוציא איתו מתוך התיבה שהיא מעין רחם של תקופת הריון, הוא עכשיו המוליד לצידו של אלוהים את כל נפשות חי, והוא מוציא אותם מן התיבה ופולט אותם אל המציאות המתחדשת. התיאור הזה של השחרור האיטי והקרוב והעמוס רגשית של נוח והיונה,
אני חושב שזה סמל באופן רחב יותר לשחרור של בעלי החיים. היונה, כפי שאמרנו קודם, היא הראשונה. היא הפותחת את תהליך חידוש המציאות. אבל פה המקום שהתורה רומזת לשחרור, כמו שהורים משחררים את ילדיהם, לאט לאט, בניגוד לעורב, שלא תקשר עם הסיפור הזה, היונה מסמלת את בעלי החיים שהם בתקשורת עם האדם, שגם אחר כך תהיה מוקרבת אגבי המזבח, כלומר גם בעל חיים טהור, ונוח הולך ומשחרר את המציאות ממנו כאב מוליד. אין צורך לומר שלצידו אלוהים מצווה את נוח צא מן התיבה. ברור שאלוהים ממשיך והוא מקיים העולם המחודש גם כן, אבל הפעם האדם ניצב לצידו כשותף שעוזר לו במעשה בראשית, וממילה יש גם לצפות שהפעם האדם יהיה עם אחריות יתרה כלפי העולם כולו, כלפי קיום העולם כולו, והאדם ישמר שלא יפיל בחטאיו את העולם כולו ביחד איתו. להתראות לכולם.